מגיע להם. תכלס, מגיע להם. וואו, איזה סבתא נהיה. הם חייבים להצליח. אני רוצה מהם נכד. שלום, אנחנו ירון ואביטל, ההורים של עופרי. והחלום של עופרי זה להיות אבא. ואנחנו שומי ותחי, ההורים של עמי. וגם הוא רוצה להיות אבא. ואנחנו כאן לעזור להם להגשים את החלום יחד. כן, זה החלום שלנו. אנחנו עמי ועופרי, נשואים באושר, גרים בנצר סרני, והחלום שלנו הוא להיות הורים. אני עמי, אני בן 37, אני עובד בתחום הפוסט פרודקשן. אני מאוד אוהב לבשל, אני גם אוהב לארח חברים. בשעות הפנאי אני אוהב לקרוא, לצייר, ואני גם מנגן. אני עופרי, בן 30, בודק תוכנה בתחום הביטחוני. סוג של גיק, אוהב משחקי מחשב, משחקי קופסה, לומד תכנות, חולה על סדרות מדע בדיוני. ובמטבח, אני בעיקר על האפייה. אנחנו מכירים 6 שנים. כמעט 7. התחתנו לפני 2 בדנמרק. כי בישראל עדיין אי אפשר. ועכשיו אנחנו מוכנים לשלב הבא. רוצים להיות הורים. אנחנו תמיד ידענו שנרצה להרחיב את המשפחה בשלב מסוים. אבל בשביל להגשים את החלום הזה, אנחנו זקוקים לכם. תהליך פונדקאות, כמו שאתם יודעים, הוא תהליך מאוד מאוד יקר. ואנחנו וההורים שלנו חסכנו כל מה שיכולנו לחסוך, ועדיין חסר לנו סכום של 300,000 שקלים כדי להתחיל את התהליך. אנחנו לא מבקשים נדבות. אספנו חברים טובים ויקרים שיש להם כל מיני עסקים ושירותים, והם נרתמים לעזור לנו, להגשים את החלום. אבל רק בעזרתכם. פתחנו פרויקט למימון המונים. כל מה שאנחנו צריכים זה שתיכנסו לעמוד הפרויקט, ותרכשו שם מוצרים ושירותים שאנחנו וחברים שלנו מציעים. ככה תוכלו לעזור לנו להגשים את החלום, להגיע אל היעד, ולהיות הורים. אנחנו רוצים נכד. או נכדה. גם וגם. אדרבה. נשמח אם תסתכלו על המוצרים שאנחנו מציעים לכם. ואם משהו מעניין אתכם, נשמח שתקנו אותו דרכנו. אם לא מצאתם שום דבר שמעניין אתכם לרכוש, נשמח אם פשוט תמצאו איזה בן או בת משפחה שלכם, או מישהו אחר שאתם מכירים ואוהבים, ותקנו להם מתנה דרכנו. ובלי קשר. פליז, שתפו את הסרטון. תתקדמו, הילד כבר יבחר את המגדר.